פרק רביעי משנה י"ט. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו, ואל תנחמנו בשעה שמיתו מוטל לפניו, ואל תשאל לו בשעת נדרו, ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. אומר הרמב״ם משפט אחד, זה מבואר, והם דברי מוסר, בהטבת החברות ובהחלת הדיבור במקומו המועיל. הרמב״ם אומר שההנחיות האלה של רבי שמעון בן אלעזר הם מוסר של הטבת החברות. מה פירוש הטבת החברות? להיות חבר טוב. אז ועד אחד מגיע להיות חבר טוב, הרבה פעמים זה יותר ממה שנאמר כאן. להיות חבר טוב זה לעשות דברים בשבילו באופן חיובי. כאן מדובר על מה לא לעשות. וכמובן שמה שמדובר כאן שלא לעשות זה לא מעשים רעים. איך אנחנו היינו קוראים למעשים האלה? יש ביטוי מודרני שהוא חוסר טקט. בן אדם חסר טקט. הוא רואה את חברו כועס. זה אומר, אוי, אם הוא כועס, אז צריך להרגיע אותו, צריך לרצות אותו. אבל צריך לעשות את זה בשכל. לא בזמן הכעס, בזמן שאדם ברגשות סוערים, אז אתה מנסה לרצות אותו, אתה לא תצליח, זה לא הרגע המתאים. אדם שמיתו מוטל לפניו, הוא עוד לא מסוגל לקבל תנחומים, הוא עוד בהלם, הוא עוד במצב שבו הוא לא יכול לשמוע אותך. אדם נדר נדר, בדרך כלל, מתוך כעס על משהו, מתוך צער על משהו, נודר שהוא לא יעשה כך וכך, הוא לא וכדומה, אז אל תבוא בשעה שהוא נודר ותנסה לבטל את הסיבה שבגללה הוא נדר. הרי להישאל על הנדר, פירושו של דבר, לנסות להתיר את הנדר, להגיד לו, אם היית יודע כך וכך, היית נודר. אז מה אתה עושה את זה בשעה שהוא נודר? תחכה, תן לו להירגע. אחרי שהוא יירגע, אדרבה, תעזור לו. תנחם אותו, תנסה לרצות אותו, תנסה לשאול לו על נדרו. אבל לא עושים דברים כאלה בשעה שזה קורה. צריך גם שכל כשרוצים להיטיב לבן אדם. והדבר האחרון הוא עוד יותר ברור, אל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. אם בן אדם עושה משהו שלא כהוגן או שקורה לו משהו לא נעים, אז הנימוס והטקט אומר, אל תתערב, אל תראה לו שאתה רואה מה שקורה. תשתדל שהוא לא ירגיש שאתה בכלל ראית את זה. אחר כך אתה יכול לברר מה קרה ולמה קרה וכו'. אבל בשעת כלכלתו זה הדבר הכי לא נעים לו, שאתה רואה אותו באותו רגע ומתערב. בנוסף לך, רמב"ם אומר שזה להכיל את הדיבור במקום המועיל. כלומר שכל הדברים האלה הם לא רק שהם לא נעימים לאדם, אלא הם פשוט לא מועילים. אתה מרצה אותו בשעת כעסו, אתה לא מצליח בשעת כעסו לרצות אותו, וגם לא לנחם אותו בשעה שמיתו מוטל לפניו. אז הדברים לא מועילים, דברים לא מועילים, הם במיוחד אצל הרמב״ם, שהוא מדבר על זה בפרק 58 פרקים, שאדם צריך לעשות את כל מעשיו לשם שמיים, אז כמובן שדיבורים, גם מדבר, הוא אומר את זה שם בפירוש, אדם שעושה את כל מעשיו לשם שמיים, הוא מחסר חלק גדול מדיבורו. למה? כי רוב הדיבורים הם דיבורי סרק, הם לא מועילים, הם לא דברים שהם באמת יוצרים משהו טוב במציאות. אז כאן יש דוגמה לכך, שדיבור שאתה אומנם כאילו עושה אותו מתוך רצון טוב, אבל הוא לא מועיל. אז מה שלא מועיל, לא צריך לדבר. זה
אלה דברי רבי שמעון בן אלעזר. בשנה הבאה, שמואל הקטן אומר, בנפול לא יבחה אל תשמח, וכולי. כך כתוב בלשון של הרמב״ם, של המשנה, בגרסת הרמב״ם. ההמשך של הפסוק הוא, ויקשלו אל יגל ליבך, פן יראה השם ורא בעיניו, וישיב מעליו אפו. יכול להיות שהמילה וכולי זה קיצור שהרמב״ם קיצר, ובאמת בנוסח של המשנה כתוב הפסוק כולו, אבל בכל אופן ההמשך ודאי מעיד על זה שהכוונה לסוף הפסוק, עד סופו. לנפול אויבך אל תשמח וביקשלו על יגל ליבך, פן יראה השם ורע בעיניו וישיב מעליו אפו, חרון אפו לא נאמר אלא אפו. מה בכלל קורה כאן? זה בסך הכל פסוק שמואל הקטן אומר אותו ומוסיף כמה מילים שצריך עוד בכלל להבין אותם. מה זה חרון אפו לא נאמר אלא אפו? אבל בכל מקרה זה דבר חריג שהוא בעצם מצטט פסוק. אומר הרמב״ם, אף על פי ששלמה הוא אשר אמר זה הציווי, אבל לחכם הזה היה מחנך בזאת המידה ומזהיר מזאת העבירה. כלומר, היה רגיל בפיו של שמואל הקטן הפסוק הזה, בנפול אויבך אל תשמח וביקשלו אל יגל ליבך, פן יראה השם ורא בעיניו וישיב מעליו אפו. והוא מוסיף, חרון אפו לא נאמר אלא אפו. אז לפני שננסה להבין מה פירוש הדיוק הזה בסיפה, מה אומר עצם הפסוק, לנפול אויבך אל תשמח. הוא לא מדבר על אויב נוכרי, הוא לא מדבר על אויבי עם ישראל. כאשר אויבי עם ישראל נופלים, אז זה בהחלט שמחה, סיבה לשמוח. ויש לזה מקורות מפורשים. קודם כל, המקור הכי בולט זה שירת הים. כאשר וירא ישראל את היד הגדולה שעשה השם במצרים, רואים אותם טובעים בים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. ברור ש יש שמחה כאשר נופלים אויבי ישראל. בעניין הנפילה של אויבי ישראל יש עניין אחר, שהגמרא מדברת על המלאכים, שהמלאכים הם בעולם מורחני עליון, הם לא נמצאים בעולם שלנו, אז שם הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים שאתם לא צריכים לסמוך על זה שבני אדם כלשהם מתים, שיש בכלל מציאות כזאת של מלחמה ושל אויבי ישראל ושל נקמה ברשעים, זה לא עניינכם, זה לא עניין של המלאכים. אבל עם ישראל ודאי שכה צריך לסמוח, שרשאי לסמוח וצריך לסמוח כאשר נופלים אויביו. וזה לא רק שירת הים, זה יש עוד מקומות אחרים. התעבור הרינה במחנה, כאשר האויב נופל, זה סיבה לסמוח. מואל הקטן מדבר על אויבך הפרטי, אתה בן אדם שיש לך אויב, יש לך מישהו שמציק לך, שהוא שונא אותך, שהוא עושה לך דברים שלא כהוגן, והוא נופל, מקבל איזה עונש חמור, ואתה כאילו מרגיש, מגיע לו, קיבל את העונש שלו. אומר שמואל הקטן, בנפול אויבך אל תשמח. למה? כי יהודי שגם שהוא חטא לך, או שנדמה לך שהוא חטא לך, תלמד עליו זכות, תנסה לתקן אותו, תנסה להתפלל עליו, תנסה לכל היותר להתעלם ממנו, אבל לשמוח כאשר קורה לו משהו רע, זה לא תכונה טובה, זה תכונה של נקמנות.
והנקמנות הזאת היא מידה רעה. אומר הרמב״ם, החכם הזה היה מחנך בזאת המידה, הוא מזהיר מזאת העבירה. זאת העבירה, לסמוח על זה שיהודי נופל. גם אם הוא אחד שהוא כאילו אויבך, הוא הציק לך, עשה לך דברים שלא כהוגן, אל תשמח בנפילתו. למה? פן יראה השם ורע בעיניו, שאתה שמח על זה שיהודי נופל, וישיב מעלה בפו, חרון הפו לא נאמר אלא הפו, מה פירוש? אז יש פה הסבר מעניין של תלמידו של הרמב״ם, שכתב גם הוא פירוש על מסכת אבות, והוא מסביר שישיב מעליו חרון הפו, הכוונה שאילו היה כתוב שישיב מעליו חרון הפו, זה היה הכוונה לחרון הפו של הקדוש ברוך הוא. אז מה זה אומר? אם אתה תשמח והקדוש ברוך הוא יראה ורע בעיניו, אז הוא ישיב מעל האדם הזה שנפל את חרון הפון, אז מה יש? אז, כאילו, אז איזה מין איום זה? פן יראה השם ורע בעיניו, וישיב מעל אבא פה. נו, מה אכפת לך שישיב מעל אבא פה? אז הוא מסביר, זה לא הולך על הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישיב מעל אבא פה. אם זה היה הולך על הקדוש ברוך הוא, היה צריך להיות כתוב חרון אפו. זה הרי הביטוי שמשתמשים בו על כעסו של הקדוש ברוך הוא, שיש לו חרון אף על מישהו. אז פן יראה השם ורע בעיניו, שאתה שמח על נפילת חברך, וישיב מעליו את אפו, כלומר, הוא ישיב מעל החבר הזה את אפו, את זה את כעסו, לאן הוא ישיב אותו? הוא ישיב אותו אליך. זאת הכוונה. הוא לא ישיב מעליו את חרון אפו, אלא ישיב מעליו אפו את האף שיש עליו, את החרון שיש עליו, הוא ישיב אותו אליך. אתה תקבל את החרון אף הזה של השם, חלילה שאתה שמחת על זה שהוא קרא לחברך. חברך שהוא עמך, אבל הוא יהודי כמוך. אז אם אתה שמח בנפילתו, פן יראה השם מרע בעיניו, וישיב מעליו את אפו, את האף שיש עליו, הוא ישיב מעליו אליך. זאת הכוונה של הדיוק הזה, חרון אפו לא נאמר אלא אפו. לא שהשם ישיב את חרון אפו, אלא שהוא ישיב את אפו מעליו, את חרונו, את עונשו, הוא ישיב ממנו, אלאן? ישיב אותו אליך. זה הסבר אחד. הסבר שני, יש כתבתי פה למטה, תוספות יום טוב מביא פירוש של רבי מתתיה יצהרי, גם כן כתב פירוש על אבות, אז הוא ישיב מעליו הפו, אחרון הפו לא נאמר אלא הפו, כלומר שלגמרי לגמרי יסלח לו על זה שהוא עשה לך רע. כלומר, אתה שמח על זה שהוא מקבל עונש, אבל אם אתה שמח על זה, תדע לך שאדרבה, אתה תגרום לזה שזה ימחל לו לגמרי, כאילו לא יהיה שום זכר לזה שהוא עשה לך רע. שזה כמובן לא דבר שהוא נכון, כי אם זה באמת אדם שהוא עשה לך רע והוא אויב שלך, אתה אל תשמח. אם אתה שמח, זה יגרום לזה שימחלו לו על מה שהוא עשה לך. זה באפשרות אחרת. נראה לי שהאפשרות הראשונה יותר מתאימה, אבל בכל מקרה, מה ששמואל הקטן, שהוא היה חסיד גדול כידוע, כפי שהגמרא מספרת על גדולתו, הוא לימד אותנו דבר פשוט מאוד. לא לשמוח בעונשו של יהודי, גם אם אתה חושב שהוא אדם רע, אדם שעשה לך רעה והוא אויב שלך, אל תשמח על זה שהוא נופל, על זה שהוא נענש. זה לא מידה טובה, זה מידה של עבירה. כאשר אדם שמח ברעתו של חברו. כמובן, כפי שאמרנו בהתחלה, זה לא מדובר על אויבים במובן של גויים שונאי ישראל ואויבי ישראל, שעליהם שיפלו במהרה ונשמח כולנו.